DSI Sponge HD. ספוגיות נספגות איכותיות בצפיפות גבוהה. משלבות פעולה של עצירת דימום במהלך ניתוחי פה עם פונקציית מילוי מכתשית לאחר העקירה. בהשוואה לספוגיות ג'ל טאמפ מסורתיות, פלאגים ספונג' HD צפופות פי 4, מה שמקנה להם נוחות תפעול מרבית. כמו כן, שימוש בהם עוזר למנוע נסיגת עצם וניוון הרכס. לאחר עקירת שן, עצם הלסת לא תקבל יותר גירויים. אוסטיאוקלסטים יתחילו לפרק את העצם, ואוסטיאובלסטים לא יתעדפו עוד לבנות מחדש את העצם באזור. תהליך השימור מתחיל עוד בשלב הראשוני של העקירה, כאשר פלאג HD ממלא את החלל הריק שנוצר. הדבר עוזר לייצב את קריש הדם. הומוסטזיס, או עצירת דימום, מתחיל בהתכווצות כלי הדם והיווצרות פקקים זעירים שחוסמים את הקצה הפגום של כלי הדם. הפעלת לחץ ישירה עם הפלאג הצפוף מסייעת לתהליך זה. הודות למבנה הנקבובי הטבעי שלו וקצב הספיגה האיטי יותר בהשוואה לספוגיות קולגן רגילים, DSI Sponge HD ממריץ את היווצרות העצם הראשונית, עצם ארוגה, והתחדשות אופטימלית של רקמות. בשבועות הראשונים הוא משמש כתשתית מיקרופייבר לחיבור הפיברובלסטים שזה עתה נוצרו. במקרה של דפקטים עם 5 קירות, ספונג' HD מציע פתרון אופטימלי לתמיכה ואיזום התחדשות הרכס המכתשי. זה חשוב במיוחד בשליש העליון של שקע החילוץ, מכיוון שאזור זה בדרך כלל אינו מתרפא כמו האזור האפיקלי. ספונג' HD שומר על האזור מפני גורמים שליליים כמו טראומה כירוגית, ניתוק ריש דם בטרם עת, זיהום ברוק, חיידקים ופסולת של הפה, והוא אינו מאפשר נדידת הפיטה לתוך החלל הריק. הכניסו את ספונג' HD לפרוטוקול ניתוחי החילוץ שלכם כאופציה יעילה ומשתלמת לטיפול ושימור מכתשית, וכך תכינו את האתר להשתלה בטוחה תוך חודשים ספורים. Brought to you by DSI.